חברים, יש עכשיו חופש. בגלל שיש חופש אני עושה סדרה. בייבי. ולסדרה קוראים בקוליס טיווי, והיא תהיה כל החופשים שיהיו בפסח שמח. ובעוד חודשיים יהיה לי יום הולדת. אני פשוט לא מאמינה. אני אהיה בת 11. מקווה שהסדרה מחר תתחיל. וואי, אני צריכה להוציא את המדבקות האלה של הקטשופ בחלון. טוב, ביי.